אנחנו עוברים לנועה והתינוקיאדה. התינוקיאדה, עכשיו איך נדע שהתינוק מוכן לאכילת, שהוא מוכן לאכילת מזון מוצק, שהמזון מוכן וכמובן גם התינוק מוכן, ואיך זה קשור להתפתחות שלו. נגיד שלום ובוקר טוב למורן פיצ'ון, מדריכה להתפתחות תינוקות, יועצת שינה ומנחת הורים. מי יש לנו כאן? תציגי. לירז, אמא של אחיאל. שלום לירז ואחיאל. אז באמת מה? התבלבלתי בשם שלו, זה אמרי. אמרי. היא לירז אחיאל, אמא של אמרי. בבקשה. בפעם הרביעית פה כבר. אוקיי, אז איך אנחנו באמת מקשרים את כל הנושא הזה שהוא נושא מלחיץ לעתים? כן? כן. אוקיי, אז דווקא אני רוצה שזה לא יהיה מלחיץ, אני רוצה לתת לזה כמה דגשים חשובים. אנחנו נדבר על הקשר בין האכילה של אוכל מוצק טחון להתפתחות. לא מה אנחנו נותנים לאכול, אלא להתפתחות. אז קודם כל, הרבה פעמים דיברתי כאן כבר, וגם כן באחד האייטמים, שאני לא ממליצה להושיב תינוק לפני שהוא מתיישב. אבל מה, אנחנו ניתן לתינוק לאכול כשהוא בשכיבה? אז לא. אז אני רוצה להראות איך אנחנו עושים את זה. קודם כל, מעבר לאוכל טחון מתחיל סביב גיל 6 חודשים, שמשרד הבריאות כל פעם ככה נותן הנחיות חדשות. בין גיל 4 ל6 חודשים יש את הטעימות, אוקיי? ובגיל 6 חודשים אני כבר רוצה שהתינוק כבר יתחיל לאכול מנות קצת יותר גדולות. אז אנחנו כן מחכים שהוא יתיישב או לא מחכים? בדיוק בשביל זה אני כאן. יש כמה דרכים לעשות. קודם כל, למי שיש טרמפולינה בבית, אפשר לצורך האכלה, לשים בטרמפולינה לצורך האכלה. אני לא ממליצה שיהיה הרבה זמן במהלך היום בטרמפולינה, לא למשך זמן ממושך, אוקיי? דרך נוספת, אפשר להשתמש בפוף, אבל לא כמו שאנחנו תמיד משכיבים, אלא מעמידים את הפוף, אוקיי? ובצורה הזו אני מניחה את רוני. בצורה הזו, אוקיי. וטיפה משעינה, כי אם עכשיו אני אתן לה בשכיבה, לא טוב לנו. וזה באמת החלק המלחיץ, אוקיי? דרך נוספת, שהדרך שרוני הכי רגילה שאפשר לעשות, זה לשים בעגלה. אפשר ככה גם להרגיל, וככה היא גם אוכלת בחוץ ורגילה לזה, אוקיי? זה מבחינת איפה לשים. רוני לי היום קצת עצבנית, זה בסדר, מותר לה. נכון. אני רוצה שדווקא אנחנו נעשה את הכל על אמרי, בסדר? לירז, שתקחי רגע את רוני. אוקיי. איך אני מציגה בעצם לתינוק את האוכל? תינוק שעדיין לא מתיישב, אוקיי? ואני שם אותו בעגלה או בפוף, אני קודם כל נותנת לו כפית. אוקיי, אמרי כבר... לשחק, להרגיש. נכון, שירגיש ממש שותף למה שאנחנו עושים, לאכילה. אוקיי? ובשלב הבא אני נותנת לו בננה, אוקיי? ואני מראה לו, אמרי, זה בננה, אני מראה לו כן את הבננה השלמה, למרות שטחנתי. בהתחלה אני ממליצה ממש לטחון היטב, שיהיה חלק. לא מבלבל אותו, כי איך הוא יבין שזה בננה, תכלס? למה? ההפך, הוא רואה את הבננה. ואז זה נותן לו משהו אחר. אבל לאט לאט הוא לומד שמה שהיה שלם, הפך להיות, וגם בסופו של דבר הוא גם יאכל את הבננה השלמה. נכון. אוקיי? ואני מראה לו. עכשיו, אני רוצה שקודם כל הוא יראה את מה שאני שמה על הכפית. אמרי, הוא רוצה בננה? עכשיו, מה שאני עושה, אני מקרבת אל הפה, ולא מכניסה לו את הכפית לתוך הפה. תראו? אוקיי. זה מה שאני רוצה שיקרה. בדיוק. זה לתינוקות שיושבים בפוף או בעגלה. עכשיו, אנחנו בטוחים שזה טעים לו? האמת שאמרי כבר יחסית רגיל, כי הוא אוכל הרבה, אבל אם הייתי עכשיו נותנת לרוני, היא הייתה באמת עדיין עושה עוד את הפרצופים שלה. קצת, כי הם לא רגילים לזה, לא מכירים, יש עדיין את רפלקס ההקאה, אוקיי? לא לחשוב שהתינוק לא אוהב את האוכל שהכנו לא להיעלב, לא להפעיל את האינסטינקטים שלה. וגם כל פעם לנסות זה שהוא היום לא אוהב משהו, זה לא אומר שמחר הוא לא יאהב את אותו דבר. זה לא עניין של טעם, אוקיי? עכשיו, כמו שאמרתי, אני לא דוחפת את הכפית ממנו, אני רוצה שהוא יעשה משהו עם הלשון, עם הפה, או עם הראש, ממש יקרב את הראש לעבר הכפית, והוא ירגיש שהוא עושה פה משהו. תינוקות שיושבים, זה כבר החלק היותר מעניין, אנחנו שמים אותם על כיסא, כי אמרי כבר מתיישב, ואני שמה לו את האוכל דווקא על המגש. נראה לי שיש אמהות עכשיו בבית, או אבות שנחרדים מהסיטואציה. לא לבעלי לב חלש, מה שנקרא, אבל אני מראה לו, תראה אמרי, תראה. וואו. יש לנו פה, אני לוקחת את היד שלו. כן, תרגיש. הוא פחות בעניין. תרגיש. לא, ניתן לו ככה עם הזה. הנה. הוא בעניין לפי מה שלירז מספרת. תראה מה יש לנו כאן. אני רוצה שהוא ממש ייגע. אפשר לשים לו קצת על היד, אוקיי? אוקיי, למה זה חשוב? דיברתי כאן לא מעט על כל הנושא של חשיפה למרקמים שונים ותחושות שונות, ועל העצמאות, גם דיברתי פה באחד האייטמים. כאן אנחנו משלבות, גם קודם כל, הוא כבר מתיישב, אז הושבתי אותו בכיסא. הוא ממוגנת עלייך בטירוף. כן, אמרי, תכננתי פה שתהיה כאן לכלוך ובלגן וכיף. זה באמת כיף בשבילם, אוקיי? יש כאן את הנושא שהוא נוגע באוכל. גם לרוב זה קצת קריר?
קר או חם, חם, חמים תלוי. טיפה, כן, תלוי מה. יש כאן את הקשר בין יד, עין, יד ופה שאני רוצה שיקרה כאן, ובעיקר העצמאות הזו. לאט לאט אני ממליצה לשלב מרקמים שונים מה הכוונה? באוכל. בהתחלה אנחנו נעשה את זה ממש מחיתי, חלק, ולאט לאט אפשר לעשות את זה קצת יותר גס. אוקיי? אפילו רק למעוך עם מזלג, ואפילו להוסיף כל מיני דברים, אם זה קוסקוס או אורז. נראה לי שמה זה בעלות כפית הוא... בא לך כפית, אבל בואי, אמרי, מה זה? יפה. בננה, בננה. וכשהם מסיימים לאכול, אז מה עושים להם? או שעושים עוד. נכון, למדנו שעושים, זוכרת נכון? את הסימנים שלנו, רוצה עוד. אני ממש מתקשרת איתם תוך כדי, ממש מייצרת את המצב הזה לעבודה על ההתפתחות של התינוק. מקסים. אוקיי? וסיימנו. סיימנו, לא כל כך אחת. תודה רבה. תודה רבה. מי שרוצה ליצור איתך קשר, איך הוא עושה את זה? דרך הפייסבוק פצ'פונים או באינסטגרם, ואפשר גם להגיע לסדנאות שקורות. שווה.